דשוקי. מה קורה קוסקוסוניאדות? כאן חיה בדקינג, בעוד סרטון חדש. והיום אנחנו משחקים פורטנייט. נאור המלך. הגבר שכמעט הביא לנו את הווין. אני למדתי משהו חדש. איך אנשים עושים זוויות של אנשים פתאום באמצע הזה. אתה צריך לשלוח להם תוך כדי המשחק סרטון כאילו באותו הזמנים, תוך כדי. בזמן שאני עושה משהו, אתה עושה. ואז כאילו, שם את זה בתוך הסרטון, אני יודע איך לשים את זה. יש לי אפליקציות עריכות בשביל. יש לי 3 אפליקציות לעריכה בשביל זה. תבין כמה צריך להשקיע. לא לי את זה מטבע. מה? אוקיי. זה לא נדיר. עכשיו נזכרתי. וואי, יש לי המון לגים. נאור, בוא אליי. זה המון לגים. תעזור לי, יש לי המון לגים. יש פה צ'ק צ'ק ולא לקחת. הוא על 130. הוא על 130. כי אני שמתי אותו. וואי, אין לי כוח ללגים האלה. נו, תשמור עליי, חבר'ה, אני חוזר עליכם כשאני אנסה לסדר את הלגים. טוב, חזרתי. לא נראה שהלגים השתנו. אז יהיה משחק עם המון לגים. למזלי, פורטנייט לא כאלה רשמים. אבל תקשיבו, אני חייב לדבר על זה איתכם, צופים. אתם זוכרים שלפני 4 חודשים פורטנייט אמרו לנו שיהיה צופים. כמה זמן עבר? 4 חודשים. למה זה לא קורה? כי הם אומרים משהו שהם יודעים שמאוד מאוד יהיה קשה להם, ורוב הסיכוי שזה לא יהיה. אז למה להגיד מההתחלה ולפתוח לי ציפיות? יש לי, השוטגן שלי, אשכרה עם כוונת של גרפלר. לא, השוטגן שלי עם כוונת של גרפלר. אוקיי, לא, השוטגן שלי עם כוונת של גרפלר. באמא שלי. השוטגן שלי עם כוונת של גרפלר. לא, פגוע. אני לא משנה את השוטגן, זה ישנה את הכוונת. 8. פגוע. אין מה לעשות. ביי. אבל מה? וואי. יש לזה כזה כל הזמן. מסתדר. אם אני מביא ווין, האלה ברנק פוטים, אוקיי? יצא לי אלה שאתה אוהב, ואני אקח אותו, כי אני עם המון לגים ואני חייב אותו. שוטגן כחול, פשוט באמצע מקום, חיכה לי. פאמפ כחול חיכה לי. איזה חמוד הוא. רגע, פאק. עד שתבואי עד אליי, הכל ייגמר פה. אוי ואבוי, נשאר קופירייט. אסור לי קופירייט. וואו. חבר'ה, זה לא קופירייט עכשיו אני הולך להפעיל. אני סתם אומר דברים. אבל בן אדם, נאור בן אדם. זה בן אדם. זה אמא נוק. יש פה ממות. הנה אחיה. נאור, אתה רוצה את זה? אז אתה יכול. מה זה הבאג הזה? יש לי כל מיני... מה? יופי. אתה עדיין באמצע סרטון? כן. חכו. וואו. 7 דקות. חבל לי הזמן לרגע. הנה אתה. מי דפוק? וואו. בן אדם. זה שהרגת. לא לומד לחיים. וואו, הוא רוצה לחטוף מכות, אני מבין. בוא מכות. הנה. הוא היה מתחת למדרגות. פאק. אני ראיתי רק את הצ'ק צ'ק, זה הסתיר אותו.
מה יש לך פה? זוז. גם אני לא הבנתי בהתחלה. עכשיו, הם לא רואים אותי, הכל טוב. וואי, חשבתי, אבל למה כשאני פשוט עברתי ולא ראיתי אותו, הוא לא תקף אותי? וואו, זה הדבר הכי מוזר שקרה לי בחיים. תמיד כל הזמן היו מפסיסים אותי והייתי לא קורא אותם, אבל כאילו הייתי 1 HP אבל הייתי הורג אותם, כי אני אחי הישראל. ופשוט כאילו זה פעם ראשונה שראו אותי ולא תקפו אותי, ויש פה בן אדם. איפה? שתבואי יד אליי, אני אוכל חמין, הקושקושוניה הזאת תאכל. איזה נוק! איזה נוק יפה! איזה נוק יפה! לבן. אני לא מבין איך נבלתי. שילך לעזאזל הבן אדם הזה. עכשיו על הפרצה. איפה הוא? לקחתי ידית. איפה הוא? נוק. יופי. מגיע לו. מה זה שם? זה ג'טפק. אוי. לא, תן לי את הפאמפ. אומייגאד, אבל זאתי. מה? מה אתה מבלבל? מה אתה מבלבל? פה הפאמפ שלי. הנה. רגע, איפה? אחי, אהבת אותו מהיח. עשו לי... תקשיב, התחבא לנו בן אדם ממש מאחורינו והרג אותי. שילך קיבינימט. אתה יודע איזה לוט היה לי? לא כזה משהו, אבל היה לי לוט שאני רעבתי מאוד. הוא ילך לעזאזל. תשמע, אני באה אליך, אני הולך לרסס אותו את החיים. בוא. הוא הולך לחטוף ממני, מה זה מכות? הנה, הוא פה למעלה. זה לא הוא, אבל זה הגוש לו. הוא יחטוף פול דמג' אם הוא יפול. הרבו. now. סגור את האדיט. תבנה עלינו את הפירמידה ותרים אותי. יופי. יואו, תשמע. איך בא לי להרוג אותו? איזה כל הלוט שלי? נראה לי. והכל בגלל אגו. הוא עדיין פה. אוקיי. 44. שיחכה עם המוות שלו. למה אני הולך להחזיר לו אחר? הבנו. נוק. תודה מה. I love you. יש פה טקטיק. לא. רגע, אני שם צ'אג. מה? אוקיי. היה פה רק 30. מה, לקחת את הטקטיקה על הפאמפ הכחול? לא. ממש לא. אני רוצה את הסנייפר הזה במקום הממות. קח את הממות אם אתה רוצה. בן אדם. הוא הולך לחטוף, מה זה סנייפ? יואו, זה היה כזה קרוב. זה השנייה ממנו. ביי לך. בן אדם. עלה פה. הם פה למטה. פה מתחתיי, לא. לא, הם פה מתחתיי. השתנה לי, אין לי להגיד יותר. לא. אימון, לי. לקחתי ידית. טוב, שמו עליך תקרא. נוק. וואי, אתה אפס. די. תביא משהו, די, לא, אל תשמן. הנה, השארתי לך 2 אקזוטיקים. אפשר? יואו! תשמע, הוא הולך לעזאזל. מת. וואי, נו. היה עוד אקזוטיק. טוב, תראה אותו. איזה אקזוטיק? וואו. כך, וואו. אחי, אני ביצה. כופף. תשמע, אני ביצה אם אנחנו לא מנצחים. תשמע, אחי, קח אם אתה רוצה. מה עוד הבאת לי? לא בא לי, קח את זה. אני רוצה את הסנייפר הזה.
מישהו לחטוף ממני סנייק ואני לא צוחק. צריך מכונת חיים. נכון. שים עוד אחד? מישהו אחד? וואי, נפול בניות. וואי, תשמע, נער. בוא רגע. היי, כופף. רגע, אני עושה שיטה. בוא אני פותח פה חלון, בוא לפה אני פותח פה חלון. כי אני מתכופף. רגע, למעלה זה גם לא שלנו. אוקיי, הכל שלנו עכשיו. אם יש לך עוד אחד לזרוק עלינו, אז תזרוק. יש פה שני אנשים עם ג'טפקים, לך אחורה. זהו, אני סוגר. אוקיי, פתח, אוקיי. לא, צריך שזה יישאר פתוח. אוקיי. ראיתי שם דרך אחורית. יש מאחורה. אל תפתח, אדית, אל תפתח. אני יודע, הנה, אני שומעת. הזון, נאור, הזון פה. פתח. פתחתי. הוא מוריד 10. יואו, אני 50 HP. אני 150. לא. בוא ספלשים. שים. קח את זה ועוף מפה. כנס לפה. הנה הבית שלי. יורים בי. הזון מתקדם. מתים. זהיר, נאור, יפילו אותך, נאור, הצלתי אותך כרגע. נאור, מפילים אותנו. נאור, מפילים אותך. פשוט מתקדם אליך כמו לא יודע. איזה מישהו הרג אותי. מישהו הרג אותי. ג'טפקים. לא משפט. נכון, כי זה הדבר הכי טוב כרגע. בן אדם. לא משנה, אני אפס HP. לא, מה אתה סוגר עליי? לא, אני מת. יש, ניצלתי. וואי, כמה זון יכול להתקדם. אבל אנשים מתות החלקתי. זה אנחנו נגד 3. לא, מאחורה, לא, הוא הרג אותי, לא. את קרבת למעלה. זה אתה נגד דו. אתה נגד דו וסולו, עזוב את כולם, אל תילחם. כן, עזוב אותם. תן להם להילחם. שים את הדבר המוזר הזה. שים את המיתיק ספלשים. סמוך עליי, נו, שים את המיתיק ספלשים. אני יודע, שנייה. זהו. עכשיו חכה. שלום לך, תמרז. תתקדם. טוב שלך. צער אנשים, תרססטו. אני יודע שאתה יותר טוב ממני, אבל באמת אתה צריך לרסס אותו. חכה רגע. וואי, נאור במתח. טופ 3 נגד דו. ונאור, בוף. מקום שני, יאללה חברים. טוב, קוסקוסוניאדות, מקווה שנהנתם. ויאללה, ביי.